وأشهد أن محمد رسول الله. من نمازي أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله. وقلبي قلبي محمد بمحمد على عبد الله بن سلام وشيحه شل أزر. قولي ولو برئت وإنني برئت من كل دين يخالف دين الإسلام. وأشهد أن موسى عبد الله ورسوله. شهرت مسلم تقول تبارك إن شاء الله أخلر للشهر تأسلموش لاخ إتسل أرشام أنا نصر ألف توب لكولام. سلام لكم. אנחנו באים היום המיוחד הזה לבן אדם מיוחדת, קוראים לה אלכסנדרה סשה דבת אללה. אנחנו באים מירושלים לאשקלון במיוחד לקבל כל הכבוד שלכם, לקבל הסכם אתכם על חתונתם למורד מוחמד אדריס לאלכסנדרה סשה היבה, ואנחנו מקווים שאתם תסכימו על זה, תהיה בבריכה כאל, בבריכת הגן, שיהיה להם בית טוב, בית חם, מלא באהבה, מלא בחיים יפים. ותודה רבה לכם בקודם. אני לא אשתה קפה עד שתגידו בבקשה. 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 טוב, אנחנו אומרים לפתיחה, אחר כך נדגם את זה. זה אחד מהקוראן שמברך את החתונה. תודה רבה לכם. אנחנו חייבים לטוס לירושלים, כי יש לנו עוד שעה ורבע שנגיע לעולם. תודה רבה לכם, הייתם מאוד יפים איתנו, ואנחנו נשמור אותה בעיניים שלנו. ואם נחסיר לה משהו, תשאלו אותי. אני חוסם הבעשת דוד של מורה. תודה רבה לכם. אז כולם ישנו קפה את הפשעה? כולם... החתול מסכים או לא? החתול לא כמו הבאת בפסק. ניקל בפסק. ניקל בפסק. ניקל בפסק.